בוקר טוב עם ישראל, יום שני לסדר פרשת צו. ופרשת השבוע הזאת תורת העולה היא עולה על מוקדה על מזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש שם מזבח תוקן בו. העולם הזה דומה ללילה. זו תורת העולה. אדם רוצה לעלות מצוות, רוצה לעלות מעשים טובים לעולם הבא, שזה התכלית של האדם בעולם הזה. כל הלילה, כל הזמן שאדם נמצא בעולם הזה שדומה ללילה, צריך להתאמץ. איך אפשר להגיע לזה? על ידי הפסוק שאומר בהמשך, ויש שמזבח תוקד בו. שאדם יעשה מעשיו כמו אש. בהתלהבות, בשמחה. שאדם יהיה כתנועת האש המהיר, כמו שאומר רבנו יונה בשערי תשובה. לא יהיה עצל, יעשה הדברים בזריזות ובשמחה. על ידי זה, האדם באמת מתחבר לדברים. דברים שאדם עושה אותם בשמחה ומתחבר עליהם. אני שאתם עושה אותם בעצבות, בכבדות, אז האדם באמת מחפש להתנתק מהם. הוא שופר את הזמן, מרגיש כמה זמן עובר, מחכה שהזמן כבר יעבור, כמו שחזל מגדירים את זה שהמצוות עליו כמסעוי. זה כמו מסע כבד. הוא רוצה להתפטר מזה, להוריד את זה מעליו. זה לא עבודה. עבודת השם צריכה להיות עבודה כזאת שמשמחת את הבעלים שלה, שזוכה לעבוד אצל מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. רק כך מצליחים. כל אלה שנפלו מן הדרך ודאי לא היו שמחים בעבודת השם, היו דואגים יותר. וזה אמרו בדרך על הצד, תורתו של דואג מן השפה ולחוץ. תורתו של אדם שדואג, של אדם שלא שמח בעבודה, היא רק מן השפה ולחוץ. ועל זה אמרה התורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ומטוב לבב ומרוב כל, חס ושלום ועבדת את אויביך. כך כללות נוראות ממועות שם על מעל, שלא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב. שמחה, שנכנס אדר מרבין בשמחה. השמחה היא חלק עיקרי בעבודת השם. שמחה היא דבר שחובה בעבודה. בלעדיה אדם לא מגיע לשום מקום. לכן חייבים אנחנו רבותיי למלא את עצמנו בשמחה. זה שזכינו להיות עבדים לשם יתברך, שבחר בנו מכל העמים. לא עשה אותנו כמו המן וכמו אחשוורוש, כמו זרש וכמו ושתי. אנשים רעים וחטאים, רשעים, שאינם חושבים אליה על עצמם. מסוגלים לתת מעצמנו, לשלוח מנות, לדאוג גם לשני, לראות גם מישהו אחר. נתנות לאביונים. זהו, זוהי העבודה שלנו. בימים הגדולים, הקדושים הללו, בכלל בשער השנה כולה. רצון שנזכה למשוך מהימים הללו שמחה לכל השנה כולה, אמן ואמן.